קודם כל תודה לירון על ההזמנה. נעים לחזור לפה, כי לפני, לא הזכרת את זה, אבל לפני למעלה מעשור אני לימדתי פה בקריית אונו, עוד שהקריה הייתה קטנה יותר, מספר קטן יותר של תלמידים וגם פחות בניינים. אני חושב שפה איפשהו לימדתי. אני אתייחס בהתחלה לשוק הדיור, לתנאים המקרו-כלכליים, אחר כך להשלכות של שוק הדיור על שוק המשכנתאות, ואני אצטרף לפחות לחלק, ירון, מהדברים שאמרת לגבי התרחישים או תרחישי הקיצון שאנחנו רואים וההשפעה שלהם גם על הלווים, ונכון, זאת השאלה הראשונה, גם על הלווים וגם על המערכת הפיננסית. כי בסופו של דבר ההשפעה על המערכת הפיננסית תבוא, תחזור כבומרנג ללווים. אז אני אתחיל עם התנאים בשוק הדיור, התנאים הכללים, מה אנחנו רואים? זה אולי גם מתייחס לאיך צריך לפתור את נושא הדיורות, נושא מחירי הדיורות. התנאים המקרו-כלכליים במשק הם טובים, טובים יחסית. יש ויכוחים, אנחנו לא ממצים את פוטנציאל הצמיחה, אבל שאנחנו משווים את עצמנו וממה נובעת הצמיחה, והיה לנו אפילו ויכוח כזה בחדר לפני כמה דקות. אבל שמשווים את הנתונים המקרו-כלכליים של המשק הישראלי ל-OECD, התנאים טובים. אנחנו מסתכלים על הפקטור השני, והוא פקטור של הריביות, הריביות נמוכות. אגב, הריביות שלנו, כמו גם הריביות בעולם, ואני אתייחס לאפקט של הריביות על המשכנתאות, בהבחנה בין הריבית לטווח קצר, או הריבית המשתנה, לבין הריבית לטווח ארוך, שהיא נגזרת מאגרות חוב, או משיעור תשואה לפדיון, על אגרות חוב צמודות בעיקר. מה אנחנו רואים בשוק הדיור? עלייה בביקושים. ממה נובעת העלייה בביקושים? הדבר הראשון הוא מה שאנחנו קוראים fundamentals. הגידול, הקצב הגידול באוכלוסייה, יש לנו עלייה בביקוש גם שנובעת ממניע ההשקעה. דהיינו, המצגת עלתה, אז איך אני מעביר פה? עלייה בביקוש לרכישת דירה, מה שאנחנו רואים, יש לנו גידול באוכלוסייה, יש גידול בהכנסה של האוכלוסייה, דברים שמשפיעים על הגידול בביקוש, ויש גם גידול בביקוש שנובע ממיני ההשקעה. מהי ההשקעה האלטרנטיבית? מה הציפיות שלנו? תודה. מה הציפיות שלנו לשינוי במחיר? בשנים האחרונות יש ציפיות לעלייה במחיר, מה הציבור חושב? וכמובן, מהי מדיניות המיסוי? יש לנו מדיניות מיסוי שונה על נדלן מאשר על השקעות אחרות שהן השקעות אלטרנטיביות. מה שאנחנו ראינו בשנתיים האחרונות, אולי זה יפתיע אתכם, יש גידול במשקל רוכשי דירה ראשונה. לא המשקיעים. אלא רוכשי דירה ראשונה. יכול להיות שזה מצביע על הקדמת ביקושים, ולא על ביקושים כבושים. כיוון שהמספרים שרואים שאלה שקנו, אלה שקונים דירה ראשונה, קצת מתבדרים מחישובים של כמות הנישאים, פחות אלה שנפטרים, וחישוב של איזשהו צפי לביקוש של דירה ראשונה. יש גם עלייה בהיצע, עלייה בהתחלות הבנייה. התחלות הבנייה הגיעו בשנת 2013 לסדר גודל של 44 אלף, יותר גבוה מהממוצע בעשור האחרון. כלומר, אם אנחנו מחברים את זה, ואנחנו מדברים כלכלה פה. יש עלייה בביקוש, עלייה בהיצע, אבל העלייה בביקוש גדולה יותר מהעלייה בהיצע. ולכן השורה התחתונה שאנחנו מקבלים, גידול בכמות העסקאות ועלייה מואצת במחיר. אלה הם הדברים שאנחנו רואים, וכדי להוריד את מחירי הדירות, המפתח הוא בצד ההיצע. צריך להגדיל
ולהמשיך להגדיל את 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 היצע הדיור. אם אנחנו נסתכל על מחירי הדיור, על השקף של מחירי הדירות, למעשה יש פה מחירי הדירות ריאלי, אתם יכולים לראות, היו תקופות גם שיש ירידה ריאלית במחירי הדיור, יש איזשהו קו מגמה, קו מגמה משקף שיפוע של בערך 1.7% עלייה ריאלית, והשאלה לגבי אם יש לנו משהו שהוא בועתי או לא בועתי, אני חושב שזה לא השאלה. שאלה, ברור לנו שמחירי הדירות הם גבוהים בכל השוואה שאנחנו עושים. אם אנחנו עושים את ההשוואה למספר המשכורות שצריך כדי לקנות דירה ממוצעת, או אם אנחנו עושים אפילו את ההשוואה במטרים רבועים למקומות שונים בעולם, ברור שמחירי הדירות הם גבוהים. לריבית אני אתייחס אחר כך, ואני אשתמש בשקפים אחרים. אני רוצה לעבור על ההתפתחויות בתיק האשראי לדיור, ברשותכם. רגע, שנייה. איך זה משפיע על המשכנתאות? אותה עלייה מואצת במחירי הדירות, אותם עלייה בהיקפים של של העסקאות, מה שאנחנו רואים זה גידול מתמשך באשראי לדיור, קצב מאוד מואץ, למעלה מ10% בשנה בחמש שנים האחרונות. רואים גם הפסדי אשראי נמוכים במשכנתאות. לכאורה נראה לנו שהמשכנתה מאוד בטוחה, אבל יש איזושהי בעיה בשיטת המדידה, כיוון שמודדים מהם שיעורי הדיפולט מתייחסים למכנה, ושהמכנה צומח בקצב מהיר יותר, יש סיכוי שהמשכנתאות שאנחנו מסתכלים עליהם היום, ההתנהגות שלהם לא תהיה כמו המשכנתאות של העבר, ויש גם מאפייני סיכון שונים למשכנתאות. ירון התייחס לחלק מהם, אבל אני זוכר שלקחנו משכנתה בעבר, לפני 15 שנים או משהו כזה, המשכנתאות היו די אפילו סטנדרטיות. משכנתה ל-20 שנים, בריבית קבועה, צמודה למדד, היו יחסים של שיעורי הכנסה, יחסי אצבע של שיעורי הכנסה ו-LTV נהוגים במערכת הבנקאית. הדבר הזה קצת נפרץ אחרי המשבר, ואני אראה גם את הגרפים שמסבירים את זה. בשורה התחתונה, מה שאנחנו רואים זה עלייה בסיכון האשראי לדיור, בסיכון שגלום במשכנתאות, בראש ובראשונה ללווים, ואני אסביר את זה בהמשך, וגם למלווים, דהיינו גם למערכת הבנקאית. אז נתחיל להסתכל בניתוח שלנו על היתרה. ככה זה נראה, תסתכלו איך זה נראה, היתרה של המשכנתאות. אם אתם מסתכלים על כל סעיף, מבינים שקורה פה משהו. אפשר לראות את זה גם לא ביחס, לא באופן מוחלט, אלא ביחס לאשראי אחר במערכת הבנקאית. פה נרמלנו את זה כדי להראות, היות והווליומים הם שונים, אבל אפשר לראות שבקו הכחול, הצמיחה של המשכנתאות, ההיקף שלהם הגיע לסדר גודל של 240 מיליארד שח. ניקח את הקו האפור, זה האשראי העסקי. כך צמח האשראי העסקי אל מול האשראי במשכנתאות. הדבר גם מקבל ביטוי. כן, זה רק הבנקאי. זה העסקי הבנקאי, אבל בוא נניח, עוד טיפה צריך להוסיף גם את האגרות חוב הקונצרניות אחרי רפורמת בחר. זה נכון, אבל בוא נסתכל רגע על הבנקאי, מה קרה גם לתיק. לתיק הוא לא. נסתכל על תיק של המערכת הבנקאית ב-2007, מול התיק בספטמבר 2013. תראו מה קרה למרכיב הדיור, הוא עלה מסדר גודל של 20% לסדר גודל של 29% באשראי המאזני. כלומר היום קרוב לשליש מהתיק האשראי של הבנקים הוא משכנתאות.
אפשר לראות את זה גם בגידול בביצועים. זה עוד דיאגרמה שממחישה לנו את הביצועים שהיו לנו, אפשר להסתכל לפני המשבר או אחרי המשבר. אנחנו מדברים על ביצועים שלא הגיעו לשני מיליארד בחודש. היום הביצועים בממוצע הם למעלה מ-4 מיליארד שח בחודש, וזה הרבה. זה אומר שלוקחים הרבה משכנתאות, אומר שהנטל חוב המשכנתא לציבור גדל, ואפשר לראות את זה בדיאגרמה הזאת שמראה את אותו נטל שהציבור לוקח על עצמו, את היחס של החוב בגין ההלוואות להכנסה הפנויה של הציבור. זה משתקף גם, אם אנחנו נסתכל, זה משתקף גם במה שאנחנו קוראים ב-payment to income של המשכנתאות, ואני אפרט על הצעדים שהגבילו את אותו payment to income. payment to income זה שיעור ההחזר ביחס להכנסה הפנויה של החייב. אז זאת התמונה שראינו, ונשאלת השאלה מה עשינו ומה אנחנו עושים. וגם אני אתייחס לשאלה מה התרחיש הקיצון שמדאיג אותנו. אז נתחיל ממה עשינו. הכלים שבידינו, שאני יכול להגיד לכם שבגדול כמעט שמנו את רוב הכלים, אף פעם יש אמירה של never say never, אז אי אפשר להגיד שכל הכלים במשחק, אבל שמנו את רוב הכלים במשחק. אם מדובר בכלים איכותיים, כלים איכותיים הכוונה היא הנחיות לבנקים איך לנהל את הסיכונים שלהם. בין אם זה דברים שקשורים לממשל תאגידי, בין אם זה דברים שקשורים לניהול סיכונים, ניהול סיכון אשראי במקרה הזה יומיומי. כלים אחרים הם כלים של דרישות הון, בין אם זה הון או בין אם זה הפרשה להפסדי אשראי, דהיינו קריות למקרה והתממש הסיכון, שיהיה קריות שיגנו על הבנק, ומגבלות כדי להוריד את הסיכון. אותן מגבלות ידועות על LTV ו-Payment to Income שאני עכשיו יעבור עליהן. אבל אני אתחיל עם הצעד שאני חושב שהוא הצעד החשוב, הוא הצעד ששינה את התמונה, והוא הצעד במאי 2011. ופה אני אתייחס גם לדברים של ירון על האשראי במשכנתא שהוא לא צמוד לתקופה ארוכה. במאי 2011 הגבלנו את הריבית המשתנה הלא צמודה לשליש. כלומר, החלק שהיה אפשר לקחת ריבית משתנה, לא צמודה, מהמשכנתא, שהתדירות השינוי בריבית היא עד 5 שנים, הוגבל לשליש. זה אומר, הקשר בין אותו ריבית שראיתם, אותה ריבית בנק ישראל, אותה ריבית לטווח קצר, למעשה הופחת באופן משמעותי. אם לפני זה היינו רואים משכנתאות ש-80% מהם, או אפילו שכמעט 100% מהם, היו מבוססות על הפריים, היום המצב הוא שהסדר גודל של 30% מהם יכול להיות מבוסס על הפריים. ניתנו טענות, סליחה, כביכול מייקרים את המשכנתא שלנו. אנחנו רוצים ליהנות מריבית נמוכה, אבל המשמעות של ליהנות מריבית נמוכה היא לקיחת סיכון. ולקיחת סיכון מאוד גדול שאנחנו מדברים על אשראי לטווח ארוך. אז זה היה אחד הצעדים, אחרי זה אני אתייחס גם לשאלות. לא, סיכון ללקוח, כי שהריבית עולה, מי שמשלם, אני אסביר במשפט אחד, מה ההבדל בין ריבית קבועה לריבית משתנה. בריבית קבועה, מי שלוקח את סיכון שינוי הריבית הוא הבנק. בריבית משתנה, מי שלוקח את הסיכון שהריבית ישתנה הוא הלקוח. זה פשוט מאוד. וזה הסיכון, הסיכון של הריבית יכול אחר כך להתגלגל כסיכון אשראי לבנק, אבל הסיכון שהריבית ישתנה בריבית משתנה הוא על הלקוח. הצעד השני
שנקטנו בנובמבר 2012, הוא הגבלה על ה-LTV, על ה-Loan to Value, כמה חוב אפשר לקחת על נכס קיים, או במילים אחרות, כמה הון עצמי נדרש כדי לקנות נכס קיים. ופה עשינו הבחנה בין משקיעים לבין משפרי דיור, לבין רוכשי דירה הראשונה, והקלנו עם רוכשי דירה ראשונה בשל הצורך, בשל הצורך של הצורך לדיור. לא הפסקנו. במרץ 2013 הגדלנו את דרישות ההון. אני רוצה במילה אחת להסביר את דרישות ההון שלנו ביחס לעולם. אני חושב שאנחנו בין המדינות שדרישות ההון שלהם במשכנתאות הן הגבוהות ביותר. ראשית, הדרישות ההון של במערכת הבנקאית מבוססות על, מבוססות על באזל, אבל מבוססות על גישה סטנדרטית של באזל. לא על איזשהו מודל פנימי שבנק מחשב ואומר, לפי החישוב שלי, רמת הסיכון היא כזאת וכזאת, ובדרך כלל התוצאה הזאת נותנת דרישת הון נמוכה יותר מהסטנדרט בבאזל. הסטנדרט בבאזל למשכנתאות הוא 35%. כשאני אומר 35%, זה אומר שמשכנתה נחשבת כ-35%, משכנתה של 100 נחשבת 35% נכס סיכון. מה שעשינו, העלינו את, את אותו 35% ל-50% ול-75%, ובחלק מהמקרים בצעדים האחרונים אפילו ל-100%. כלומר, דרישות ההון גדלו בגין כל משכנתה, והדרישה לעשות הפרשה בגין כל משכנתה גם היא גדלה. בספטמבר 2013 הגבלנו את מה שאנחנו קוראים את ה-payment to income, כלומר משכנתאות עם שיעור החזר מעל 50% אי אפשר לתת, מעל 40% דרישת ההון היא מאוד גבוהה, היא אותה, אותו 100% שדיברתי עליו קודם. למעשה, ופה אני מגיע לפני שאני אגיע לגרף הבא, אני מגיע לחשש שלנו. למעשה החשש או התרחיש הקיצון הוא לא רק עליית ריבית. התרחיש הקיצון הוא שינוי בשוק העבודה. כשאנחנו מדברים על שינוי בשוק העבודה, מדברים על שיעורי האבטלה. חשש שמשק בית יאבד את הכנסתו או יאבד חלק מהכנסתו, שאחד מהמפרנסים במשק הבית לא יהיה במעגל העבודה ולא יהיה לו להחזיר את המשכנתא. כלומר, התרחיש, אפשר לבדוק איזשהו תרחיש, אם נלך ל-2002, אם נלך ל-2003, תרחיש של מה היו שיעורי האבטלה אז, וגם מה היו שיעורי הריבית אז, שהם היו הרבה יותר גבוהים. הרבה יותר גבוהים מ-0.75. אנחנו משלבים את הדברים האלה יחד עם עוד תרחיש שה-IMF דיבר עליו, קרן המטבע שהם היו פה, הם דיברו על עוד תרחיש שקשור לירידת מחירי הדירות, הם עשו הערכה שלהם, ושאנחנו מחברים את התרחישים האלה, אנחנו מקבלים שיש בעיה, שהבעיה היא בראש ובראשונה ללווים. אני יוצא מנקודת הנחה שלא נעים להיות במצב שאתה חייב ואתה לא יכול להחזיר ויש לך משכון על הנכס ואוטוטו יממשו לך את הנכס, מצב שאף משק בית לא רוצה להיות בו. בוא נראה מה הצעדים שלנו עשו ואם הם שיפרו את המצב, והתשובה היא כן, כי הצעדים שלנו פעלו. שואלים אותי, רגע, עשיתם צעד א', צעד ב', עוד צעד, המחירי הדירות עלו. כן, הם עלו ב-8% בשנה האחרונה. מחירי הדירות עלו, אבל המשכנתאות, כל משכנתה ומשכנתה, היא היום משכנתה פחות מסוכנת מבעבר. למה היא פחות מסוכנת? אחד, חלק גדול יותר מהמשכנתה הוא בריבית קבועה, או בריבית משתנה כל 5 שנים. אפשר לראות את זה בגרף, אפשר לראות את הצעד שעשינו ב-2011 ואת ההשפעה שלו על הרכב המשכנתא. תסתכלו על השפיץ, על הגרף הכחול,
למעלה, לשפיץ. אם אנחנו מדברים ב... זה היה ב... בערך ב-2009, כמעט 80% מהביצועים היו מבוססים על פריים, היום זה ירד לסדר גודל של, של שליש. אגב, פה אנחנו מדברים על ממוצעים. כשמדברים על ממוצעים, היו אנשים שלקחו משכנתה ש-100% ממנה צמודה לפריים. אז אחד, הסיכון ירד, כי חלק גדול, חלק מהמשכנתאות היום הם בריבית קבועה. אגב, על פי ההנחיה האחרונה שלנו, שליש חייב להיות היום בריבית קבועה. מה קרה ל-LTV, ל-Loan to Value? אז אפשר לראות, בדרך כלל אני מסתכלים על, על הקיצוניים, אפשר להסתכל על אלה של, על, על, על הקו האדום. אין הלוואות עם LTV מעל 75%, אפשר לראות שגם הממוצע של ה-LTV ירד, דהיינו אנחנו מקבלים משכנתאות עם בטוחה טובה יותר. אגב, שמשווים לחול, שם אנחנו, ה-LTV'ים, או אם משווים לסאב-פריים, בכלל, אנחנו, ה-LTV שם היו הרבה הרבה יותר גבוהים, מעל 90%. מה קרה למה שאנחנו קוראים ל-payment to income, לשיעור ההחזר, לכושר ההחזר, וכושר ההחזר הוא חשוב יותר, לצורך העניין, אולי הייתי צריך להתחיל איתו מה-LTV. למה הוא חשוב יותר? כי הוא קו ההגנה הראשון של האשראי. הוא זה שמייצר את התזרים, את מה שמשרת את החוב. לא רוצים להגיע למצב שאין מה שמשרת את החוב, וצריך להישען על, על הבטוחה. אפשר לראות, payment to income ירד. אפשר לראות גם את ההשפעה של המגבלה, היא, היא מוצגת פה כקו. והמגבלה האחרונה, או הצעד האחרון, קשור לתקופה הסופית לפיראון. אחת הבעיות שראינו, אני חושב בדיאלוג בין לוקח המשכנתה לבין הבנק, ואני מדבר על הלווה הטיפוסי, משק בית מעריך את כושר ההחזר שלו לפי התשלום החודשי. ויכול להיות שגם לפי התשלום, בהשוואה של בין התשלום החודשי לשכר דירה, הוא מקבל החלטה אם לקנות או, או, או לשכור דירה. קשה לעשות את החישובים של כל הריביות, אני מניח שהפרמטר העיקרי הוא התשלום החודשי. ושמעריכים את המשכנתה, במיוחד אם היא בריבית משתנה, מה שקורה, אפלה ופלה, התשלום החודשי יורד, ו... משק בית או זוג צעיר רואה שהוא, שהדירה היא בהישג ידיו. הוא יכול, התשלום החודשי ירד, אבל התשלום החודשי ירד כי ההתחייבות גדלה. ההתחייבות גדלה מ-20 שנים ל-25, או מ-25 ל-30, או מ-35 ל-30, וכבר מגיעה עד כמעט עד הפנסיה של יכולה להגיע עד הפנסיה של, של זוג צעיר. מה שעשינו, הגבלנו את המשכנתאות ל-30 שנים, ואפשר לראות בהגבלה מה שקרה, שהחלק של המשכנתאות, של התקופה לפיראון, כן, הקפיצה, אני צריך לעבור, אתה צודק. זה היה LTV, אפשר לראות שהחלק של המשכנתאות, התקופה הסופית לפיראון של המשכנתאות, במיוחד, המשכנתאות בריבית קבועה גדלה. אגב, יש מדרג עמוד שעלו בוועדה למלחמה בעוני להגדיל את המשכנתאות ל-50 שנה. כן, אז זה רק מגדיל את ה... זה רק יכול להגדיל את העוני, כן. לשמר את העוני. כן, לשמר את העוני. כן, אז אני אסכם... אני אסכם בגדול. כלומר, בשורה תחתונה, צעדים השפיעו על, על הסיכון של כל משכנתה ומשכנתה. עדיין שמסתכלים על התיק כולו, כן אנחנו רואים סיכון גם ללווים וגם למערכת הבנקאית. בין היתר, סיכון שנובע מגודל התיק, מגודל המשכנתאות, מגודל המשכנתה הממוצעת, מההיקף, מהיחס שבין המשכנתה לנכס,
וככל שידרש, אנחנו נבחן צעדים נוספים. אני קודם כל מודה לכולם, אני אפתח רגע לשאלות. אני מתנצל שאני לא יכול, ירון, להיות בפאנל, אבל כמה דקות לשאלות, בבקשה. כן. איך? שלוש שאלות? בסדר, אז ניקח. כן. ואתה לומד בקריה האקדמית. לא, לא, אורח. תודה. יש שני שאלות, אחד אישית לי, אחד לכלל. כן. ראשון, למה לא לראות במשכנתאות כזיכוי מס לזוגות הצעירים, במשכורות? זה יכול להיות דבר מאוד מאוד מבורך. לי, באופן אישי, בקושר לנושא של הנזילות והאשראי, שאני רואה מחנק פשוט. לא שומעים. שאני לא רואה אני לא רואה שהבנקים פשוט לא משתתפים פעולה איתי, עם החברה שלי, בכל מה שקשור לאשראי לקניית נדלן מניב, ואשראי לשוק ההון הישראלי, תל אביב 100, 25-75. הבנתי. אז אני ברשותך אענה לשאלה הראשונה, השאלה השנייה היא יותר ספציפית. זה לא נכון גם בלי מידע לענות עליה, אבל השאלה הראשונה היא, למה לא להכיר במשכנתא כהוצאה מוכרת למס, או כמו שנהוג בארצות הברית למשל? אני פספסתי אם ככה את ההסבר בחלק הראשון שלי על הביקוש וההיצע. כי החלק הראשון על הביקוש וההיצע הראה שהביקוש גדל יותר מההיצע, וצריך להגדיל את ההיצע. צעדים שישפיעו על הגידול בביקוש רק יחמירו את הבעיה. כביכול יראה, אני אפילו לא מתייחס לדוגמה הזאת. כביכול, מה שאנחנו נראה זה איזושהי הקלה לקבוצת אוכלוסייה מסוימת, אבל בשורה התחתונה הביקוש יעלה. שהביקוש עולה, מחירי הדירות עולים, ולכלל זה לא טוב. כן, אנחנו ניקח עוד שתי שאלות, עוד שלוש שאלות, כן. איראן שמה דיסקורט על רציתי לדעת, אנחנו ראינו את ההגבלה שלכם של 50% למשקיעים. כן. ראינו שהייתה הגבלה ל-50% למשקיעים, משכנתא. מה שזה גרם בסופו של דבר למשקיעים, זה במקום לקנות את הדירות במרכז, הם עכשיו קונים את הדירות בפריפריה, ודוחקים את האוכלוסיות היותר מסכנות למצב שהן לא יכולות לרכוש דירות, כי המחירים עולים בבאר שבע ובחיפה ובדימונה. השאלה שלי, האם אנחנו נראה בהמשך הגבלה נוספת על המשקיעים? כי בסופו של דבר, אם אנחנו נראה כרגע עצירה של רכישה מצד המשקיעים, זה יעזור לזוגות הצעירים לקנות את הדירות שהם היו קונים במקומם. כן. אנחנו לא ניכנס לנושא של כביכול מי אשם, אני שם במרכאות אשם, מי אשם בעלייה של המחירים, והמשקיעים הם אלה שאשמים. אבל כנראה המשקיעים זה לא טייקונים. זה כנראה אותם משקי בית, אותם הורים של אלה שהם מבקשים לרכוש דירה ראשונה, אני מניח שגם הם איזשהו סוג של משקיע, משקיע בדירה אחת או משקיע בשתי דירות. אז לא להיכנס, אתה שאלת, אנחנו לא ניכנס אם הם לצורך העניין אשמים או לא אשמים. הצעדים שלנו ייבחנו גם לקבוצות אוכלוסייה, בין אם הם משקיעים, בין אם הם רוכשי דירה ראשונה, או בין אם הם משפרי דיור. מה שאנחנו רואים בשנתיים האחרונות, זה ירידה בהיקף של הרכישה של המשקיעים. כן. אני מבקשת. אחר כך, כן. כל ההגנות שציינת, זה הגנות שלדעתי לא עזרו לזוגות הצעירים, אלא הראו את מצבם, ובעצם היו הגנות לבנקים יותר. אני רציתי לשמוע איזה פתרונות יש לך לזוגות הצעירים, כי בסך הכל היום קשה מאוד לזוגות צעירים לרכוש דירה, והמגבלות של 40% הון עצמי, או המגבלות של השליש, או על ה...
ריבית משתנה הן מגבלות מאוד מאוד גדולות לזוגות צעירים לדעתי, כי ברגע שאתה לוקח ריבית פריים ל-100%, אז ההחזרים שלך הם נמוכים, אומנם אתה עושה את זה ל-20 שנה, אבל תמיד אתה יכול למחזר, תמיד אתה יכול לעשות איזה שהם שינויים במהלך התקופה. כשאתה עושה שליש, ההחזר החודשי שלך עולה, ולאור כל המשק הישראלי, פה מגדילים לך את הארנונה, פה המזון עולה, וכל הדברים האלה, הסל של של הזוג הצעיר רק עולה, והוא נחנק יותר. אבל ברגע שאתה נותן לו החזר נמוך לתקופה, ולא מגביל אותו במגבלות של 40% הון עצמי, אז זה יותר עוזר לזוגות הצעירים לקנות דירה ראשונה. אני לא מדבר על דירות יד שנייה, כי זה כבר עניין של המשקיעים והכל. אבל אני כרגע מדבר על דירות יד ראשונה. אז איפה הפתרונות לזוגות הצעירים, ולא כפתחונות לבנקים, זאת אומרת, בנושא של הגבלות, בנושא של חסם של 75%. איפה הפתרונות האמיתיים לזוגות הצעירים? אני אענה. הפתרון למחירי הדירות טמון בצד ההיצע. אני שמח ששאלת אותי את השאלה הזאת, כי זאת בדיוק השאלה הטיפוסית. אשראי זה כמו סם, ושהוא זול, אז אפשר להתרגל אליו בקלות. וצריך, משק בית צריך להסתכל על הטווח הארוך. הטווח הארוך זה כמה עולה האשראי, אבל מה הסיכונים שגלומים בו. הסיכונים שגלומים בו בראש ובראשונה למי שלקח את האשראי. אחר כך למי שנתן את האשראי. ואם יקרה, אם הריבית תעלה, כמו שירון ציין בהתחלה, אם היא תעלה, היא לא, הבנק לא ייפגע כמו אותם איקס משפחות, יכול להיות 1,000 משפחות, יכול להיות 2,000, יכול להיות אפילו יותר, יכול להיות 10,000 משפחות, שהם ייפגעו כי הם לא יוכלו להחזיר את המשכנתא. הצרה שלהם תהיה הרבה יותר גדולה מהצרה של בנק. אז כל המגבלות, גם המגבלות של ה-LTV, גם המגבלות של ה-Payment to Income, שאנשים, המגבלה היא כל כך פשוטה שעשינו אותה, שאלו אותי, רגע, מה, אנשים לקחו משכנתא, וההחזר הראשוני שלהם היה למעלה מ-50% מההכנסה שלהם? מה, היה דבר כזה? התשובה היא כן, היה דבר כזה. אז המגבלות בראש ובראשונה נועדו להגן על הלווים. הם גם מגנים על המערכת הבנקאית, שאנחנו מסתכלים על המכלול. אבל כל משכנתא ומשכנתא זה למעשה משק בית, זה עולם ומלואו. כן. אני מבקשת שאלה אחרונה. שמי מלי פיליפסבורן. אני רוצה לשאול שאלה ולומר אמירה. האם אתה צופה נפגעים משכנתאות בעתיד הקרוב? זו השאלה שלי. והאמירה שלי היא שלפני 25 שנה הייתי זוג צעיר, כמו הסטודנטים שיושבים כאן, ואני הקמתי את ארגון נפגעי המשכנתאות בישראל, ארגון שמחה על מה שקרה בנושא המשכנתאות. אני שומעת אותך קשב רב, ואני אומרת, מי מפקח על זוגות הצעירים? יש מפקח על הבנקים, שהבנקים לא יפלו, אבל איפה זוגות הצעירים נופלים? לי יש היום בן צעיר, והוא בדיוק עומד בסיטואציה של לרכוש דירה ומול משכנתא. וזה נשמע מאוד יפה, כל הביטחונות ו-30% ו-40%. זוגות הצעירים לא מסוגלים לעמוד בזה, אולי בתשלומים ראשונים, אבל ברבות הזמן, המשפחה מתרחבת, ההוצאות גדלות, הם לא עומדים בזה. אז אני אודה לך אם תענה על השאלה. אני אענה. האם יהיו נפגעים משכנתאות בעתיד הקרוב? אני אענה. אני מקווה שלא. שהמצב... שהריבית לא, שלא, שרמת האבטלה לא תגדל עם עלייה בריבית ובעיות בכלכלה הישראלית שיגרמו לכך שיהיו נפגעי משכנתאות. אז התשובה אני מקווה שלא. אבל אותן מגבלות הן בדיוק המגבלות שנועדו להגן על הלווים. אני חוזר על הדברים שאמרתי לשאלה הקודמת. כדי שלא יהיו נפגעי משכנתאות, אז המשכנתא לא צריכה להיות בפיימנט טו אינקאם מעל 50%. אז ה-LTV או היכולת, ההון העצמי שצריך להביא מהבית הוא יותר גדול. וצריך להסתכל על הבעיה במחירי הדירות ולא במשכנתאות. כלומר, אם מחירי הדירות עולים, אז התשובה היא לא תיתנו לי משכנתא יותר גדולה. או תיתנו לי לקחת המשכנתא ל-30 שנה, או תיתנו לי את המשכנתא ל-50 שנה. בואו נטפל בבעיה, במחירי הדירות.
עכשיו אני רוצה לשאול שאלה קצרה. אני מודה לכם, אנחנו רוצים להמשיך את הפאנל ולתת הזדמנות. מה אתה חושב על הצעדים החדשים של לפיד? וניתן הזדמנות לכל המשתתפים האחרים. ירון, תודה רבה, נהניתי מאוד להיות פה, תודה. תודה רבה למפקח על הבנקים. אנחנו נפתח עכשיו בחלק השני של הכנס שלנו, במסגרתו אני רוצה להזמין שלושה אורחים מכובדים שיהיו חבריי לפאנל. אוהד דנוס, משמש כיושב ראש לשכת שמאי המקרקעין בישראל וחבר מועצת שמאי המקרקעין במשרד המשפטים, לאחרונה זכה בבחירות ללשכת שמאי המקרקעין בפעם שנייה, כל הכבוד. צחי ברקי, סמנכ"ל אגף כלכלה, מידע ומחקר של קבוצת ניהול הסיכונים דן אנד ברד סטריט, לפני כן שימש כמנהל מחלקת האנליזה של חברת כלל פקטורינג ומימון מבית כלל ביטוח, וארז סופר, רואה חשבון, בעל ניסיון עצום בתחומי הבנקאות והפיננסי, ומלווה מזה שנים רבות את מרבית הבנקים בישראל בתחומים של ביקורת, ייעוץ חשבונאי וניהול סיכונים, ולמיטב ידיעתי ארז היה גם שותף לעשרות הנפקות בארץ, בארצות הברית ובאנגליה. אז תודה רבה חברים. כולם מדברים על הביקוש. אבל בעצם כאשר מדברים על ביקוש צריך להפריד בין שני זרמים שונים של ביקוש. והאם היו שינויים בדפוסי הביקוש ולא רק בגודלו של הביקוש לאורך השנים. ואני טוען כבר כמה שנים שבשנת 2008 נפל דבר ששינה את דפוס הביקוש. בשנת 2008 הוריד בנק ישראל את הריבית לריבית הרבה יותר נמוכה מהריבית במערב. שימו לב, הרבה יותר נמוכה מהריבית במערב. ואני פותח סוגריים, ריבית, לא משווים ריבית נומינלית. לא לוקחים את הריבית בישראל, נניח, X אחוזים, ומשווים את הריבית הנומינלית לטורקיה Y אחוזים. ההשוואה הנכונה צריכה להיות ריבית בניקוי אינפלציה, כלומר ריבית ריאלית, ובניקוי פוטנציאל הצמיחה לנפש של המדינה. במילים אחרות, אם בארצות הברית פוטנציאל הצמיחה לנפש הוא בסביבות האחוז, אז גם הריבית הריאלית שם צריכה להיות בסביבות האחוז. יש להם האטה, אז הם יעשו 0.5%. יש להם צמיחה מואצת מדי, הם יעשו 1.5%. אם תגלו, הריבית האמריקאית היא בסביבות האפס, קצב עליית המחירים הוא בסביבות האפס. זאת אומרת, הם לקחו, פתחו פער של 1% ביחס לריבית שיווי המשקל שלהם. הריבית בישראל היא פחות מאחוז, קצב עליית המחירים כאשר משקללים אותו נכון, כולל הדיור, הוא לפחות 4%, היו גם שנים של יותר, זאת אומרת שהריבית הריאלית שלנו היא מינוס 3, ופוטנציאל הצמיחה לנפש הוא פלוס 4. זאת אומרת שפתחנו פער של 7% מול האמריקאים שפתחו פער של 1%. זו ההשוואה הנכונה. וברגע שזה מה שעשו, ולא זו בלבד, לא עשו את זה לזמן קצר, אלא הודיעו, זה יימשך עוד הרבה זמן, וגם עכשיו מודיעים, זה יימשך עוד הרבה זמן. אז התוצאה שכל משקיע פיננסי שהתכוון לשים כסף בפקם, או באג"ח קונצרני, או באג"ח ממשלתי, או במקם, אני מגזים, לא כל, אבל הרבה, אומרים לעצמם, למה לי לקבל 1% על נכס סולידי, או אפס, או מינוס, ריאלית? בוא נשים בבית. מתי נשים בבית? אם אני ממילא מתכוון לשדרג את הבתים שלי, לעבור, נולד לי עוד ילד, אני רוצה לקנות עוד דירה קצת יותר גדולה, אז בוא נתאמץ, לא נמכור את הדירה הישנה, ופתאום הפכתי להיות משקיע. הזרם הזה לעולם לא היה בתוך שוק הדיור. הוא לא היה. למעט, אולי תקופות קצרות. טוב, אז אתה תהיה הראשון להגיב. וכל עוד הזרם הזה נמצא, הזרם הזה הוא מאוד מאוד גדול. והוא מתחרה ודוחק את הרגליים של הזוגות הצעירים וגורם לעליית מחירים. ולכן התזה שלי אומרת שכל עוד הריבית לא תעלה לגובה התשואה על שכר דירה, זאת אומרת לפחות ל3%, מחירי הדיור לא יפסיקו לעלות. אני אשמח
קודם כל, לתגובתכם. אוהד, נתחיל. טוב, אז התזה שלך נכונה, בעיקרון. אני לא בטוח לגבי... אגב, הלוואי שהייתי טועה. הייתי מאוד שמח שאני טועה. אבל אני לא בטוח לגבי ההסבר. משקיעי הנדל"ן נמצאים בשוק בסדר גודל של רבע. בנק ישראל עם כל מה שעשה מ-2011 עד היום, הוריד את משקלם ל-22%. מה זה רבע? רבע זאת אומרת זה 12-13 אלף בשנה. הם בהחלט קונים את הכמויות האלה. הם גם מקיימים אגב את שוק השכירות במדינת ישראל. עכשיו, מאחר ואין בישראל שוק שכירות מוסדי, כחצי מיליון דירות במדינת ישראל מוחזקות על ידי משכירים, משקיעי נדל"ן לצורך העניין, והם, עם הריבית הנמוכה, אף אחד מהם לא היה רוכש דירה נוספת אם הוא לא היה יכול להשכיר אותה. ולכן, אם אנחנו מדברים על סיכונים בשוק המשכנתאות ובשוק ההלוואות, אז משקיעי הנדל"ן הם המשקיעים הבטוחים, כי גם אותו אחד, אותו זוג צעיר, אותו משק בית צעיר, שאם חס וחלילה הריבית תעלה, לא יוכל עוד לשאת בתשלומי המשכנתה ויצטרך למכור את הדירה. הוא יעבור להיות מזכיר. הוא יעבור להיות מזכיר, ואז שוב בעלי הממון הרוויחו, והם ימשיכו לקיים את השוק, ימשיכו להזכיר לכל אותם אנשים. במילים אחרות, גם התחזית שלך זה שכל עוד הריבית נשארת כל כך נמוכה, מחירי הדיור ימשיכו לעלות. כן, אבל אני לא בטוח שאם הריבית תעלה, כן, זה ישר יפחית את מחירי הדיור. צריך לזכור... לא אמרתי יפחית, יפסיק לעלות, אני אסתפק בזה. לא, מחירי הדיור פחות או יותר יציבים בחודשים האחרונים. יש שוני גדול מאוד, אגב, בין אזורים שונים, לעתים שכונות שונות באותה עיר יכולות לייצר התנהגויות שונות. זה ממש לא נכון להתייחס לשוק כמכלול ולייצר הכללות לגבי השוק, השוק עולה, השוק יורד. באופן כללי, באזורי הביקוש, באזורים החזקים, המחירים פחות או יותר יציבים, הגענו לסוג של תקרת זכוכית. אתה לא רואה עליות מחירים דרמטיות, אתה נהפוך או אתה רואה שדווקא במגורי היוקרה יש איזושהי בלימה רצינית אפילו ואין הרבה עסקאות. באזורים הזולים, דרך אגב, חלק ממה שעשה בנק ישראל לאחרונה, בשנים האחרונות, לקח את אותם משקיעי נדל"ן לקנות דיור זול יותר, ומה שהם עושים כיום, הם מעלים את המחירים בערי המעגל השני והשלישי. זה מה שקרה, וראינו את זה בסקר האחרון של השמאי הממשלתי הראשי, ההגבלה של 50% הון עצמי, ההגבלות הנוספות שהם הטילו, שלחו את משקיעי הנדל"ן להתחרות בזוגות צעירים, ואגב דווקא באותם מעגלים שני ושלישי מדובר באוכלוסיות שהם רמה סוציו-אקונומית נמוכה יותר, קשה להם להתחרות במשקיעים שמגיעים מאזור המרכז, שמגיעים מאזורי הביקוש, ואתה רואה שם עליות דרמטיות של מחירים. הרז? מה התחזית שלך לגבי מחירי הדיור? קודם כל אני רוצה לשתף אתכם במשהו שקורה אצלי בבית, ואולי ככה ננסה לחבר את זה. אני, אשתי בכל החצי שנה האחרונה משגעת אותי, בוא נקנה דירה. דירה נוספת. זאת אומרת, לפני זה היא לא שיגעה אותך. רק חצי שנה. שיגעה אותי בדברים אחרים. כן. ואני אומר לה, תקשיבי, מה? תסביר אותי, מה אני צריך לקנות דירה? מה צריך דירה? תשואה על השכרת דירה, זה 3% ברוטו? עזבי, מי צריך להתעסק בזה? משכנתאות ועניינים? אמר לי, עזוב, והדירות ירדו אולי הם ירדו, וסיכונים ועניינים, אמרתי, מקסימום, הוא אומר, בוא, קנינו דירה לאבי, הבת שלי השתחררה עכשיו מהצבא. וזה אחד הדברים שאנחנו צריכים להבין, זאת אומרת, כולנו חכמים, וראינו פה גרפים, ואתה מסביר, ריבית, חצי מה שאמרת לא הבנתי, אבל זה נשמע לי נכון מה שאמרת, יש פה אלמנט פסיכולוגי ענק בכל השוק הזה, יש פה אלמנט פסיכולוגי, כי באופן עקרוני יהודי, או ישראלי יותר נכון, לא יכול להפסיד על דירה שנייה שהוא קנה. ולמה? כי אם ירד המחיר שלה, קניתי דירה לילד. וזה נכון. אחד הדברים שאני ניסיתי להבין ככה בשנת 2008, ותזכרו, ב-2008 אנחנו חיינו פה בכל הטירוף הזה של משבר הנזילות, וכל דקה בנק אחד נפל בעולם, ומשבר ה-MBS'ים, וככה התעסקנו, פחדנו על המדינה שלנו, ולאט לאט המחירים של הדיור התחילו לעלות, וכשאני ניתחתי את זה בדיעבד, מי היו אותם הראשונים שהלכו וקנו? זה אותם אנשים שהחזיקו כספים בקופות הגמל, בקרנות ההשתלמות, ופעם ראשונה בחיים הם הבינו שקופת גמל גם יכולה לרדת. זה פעם ראשונה שזה קרה, פתאום הם רואים שהקופות גמל שלהם, שכולנו, בואו, כולנו אמרתי, ישראלים, כולנו מכינים את הכסף הזה בשביל
להשתתף או לקנות לילדים, לעזור להם בקניית דירה, כי אנחנו יהודים, אנחנו ישראלים. ואותם אנשים הלכו ואמרו, עזוב אותי, תן לי כבר לקנות את הדירה לילד. אלה היו הראשונים, למעשה, שהסיעו את העגלה, הסיעו את העגלה הזאת, וזה בא בכלל לא ממניע כלכלי, הם לא עשו את המתמטיקה שאתה עשית, צמיחה עולה, לא יושבים וחושבים ככה, אנשים, רוב האוכלוסייה. וזה נקודה שצריך לשים לב אליה. זאת אומרת, יש פה המון המון אלמנטים פסיכולוגיים, וכל עוד הנושא הזה יהיה, וכל עוד קיימת אי הוודאות הזאת, שאנחנו לא יודעים בתור אזרחים של העם הזה, מה הולך לקרות, אז בהחלט המחירים לא יעצרו. זאת אומרת, אני אומר עוד פעם, צריך כן לגעת לפחות בפרמטר הפסיכולוגי הזה, כי הוא שחקן מאוד מאוד דומיננטי בכל המהלך הזה. צחי? אני מסכים איתך מאוד. אם אנחנו מנתחים... תהיו איתו. עם ירון. אם אנחנו מנתחים את תמהיל הרוכשים, אנחנו רואים שכשני שלישים מונעים ריבית. לא יעזור איך נסובב את זה, הם מונעי ריבית. שליש משקיעים, שליש משפרי דיור, שליש רוכשים דירה ראשונה. שני שליש הרוכשים ומשפרי דיור הם מונעי ריבית. אם כדאי להם לרכוש דירה, הם יעשו את זה. אגב, זה לא מחלה ישראלית, זה קורה בכל העולם, יש התנפחות של נכסים בנדלן, יש נהירה לנדלן בכל העולם, ואנחנו חווים את זה גם פה, אנחנו כמשק פתוח, רואים את זה גם כאן. כל עוד שוק הנדלן הוא שוק חופשי, זה מה שאנחנו נראה בשינויים. בפלקשואשן שאנחנו רואים בריבית. צריך לתן לי להוסיף לך שאלה. כן. כולנו יודעים שריבית, וגם דודו אמר את זה, זה כמו סם. ריבית נמוכה מדי זה סם. בסוף צריך לעבור גמילה מהסם. מתי זה יקרה? אף אחד לא יכול לדעת. אבל מתישהו זה יקרה? וכאשר הריבית תעלה, ראינו, יש פה 120 מיליארד שקל של משכנתאות חדשות שנוצרו בשנים האלה, ואולי עד שזה ייעצר זה יגיע ל-200 מיליארד, והמספרים אולי גם קצת מתאים, אני רוצה להגיד לכם, דובר על זה, אם אני קלטתי נכון את המספרים, שהיחס בין תשלום משכנתה להכנסה עלה מסדר גודל של 27% ל-36% מההכנסה. מה ששכחו להגיד, זה שמתוך ההכנסה שלך, 95% זה הוצאות קשיחות שאתה לא יכול להזיז. זאת אומרת, היכולת שלך לשחק בסל ההוצאות שלך היא מאוד מאוד לא גמישה. לפחות 90% מההוצאות שלך, אתה לא יכול לשחק איתם. ולכן עלייה של 10% ביחס בין המשכנתה להכנסה זה אדיר, זה אדיר, זה מוחק לך את כל החיסכון. עכשיו, זאת אומרת שה-120 מיליארד שקל שלקחו את המשכנתאות האלה כבר היום הם די חנוקים בשביל להחזיר. אם אתה מעלה את הריבית ב-2-3%, וצריך לזכור, הריבית הריאלית במשק צריכה להיות סדר גודל של 3-4%. זה פוטנציאל הצמיחה שלנו, אלא אם כן שר האוצר מתכנן להשאיר אותנו על אפס צמיחה. זה גם, זה יכול להיות. אז תמחקו את מה שאמרתי. התוצאה תהיה שזוגות צעירים לא יוכלו להחזיר, ולכן אני רוצה לשאול שאלה פרובוקטיבית, שאני חושב אותה כבר הרבה זמן, לכן בראש שלי היא כבר לא פרובוקציה. האם יכול להיות שכאשר הריבית תעלה, אחד הצעדים שמשרד האוצר והכנסת יצטרכו לשקול, יחד עם בנק ישראל כמובן, זה להגביל את עליית ריבית המשכנתאות הניידת. במילים אחרות, אדוני בנק איקס, אתה דחפת ושנים גזרת פה רווח מטורף וחילקת משכורות מטורפות למאות אלפי מסכנים שניצלת אותם בזה שדחפת להם משכנתה עם ריבית משתנה, דחפת להם ריבית עם משכנתה עם ריבית של אחוז, עכשיו זה עלה ל-4, יפה, אתה תצטרך להסתפק בעלייה עד 2.5. ושלוש שנים הקרובות תרשום אפס רווחים, ואולי גם אפס בונוסים. האם זה צעד שראוי לשקול אותו? האם זה צעד מחויב המציאות? האם זה צעד שהוא התערבות בוטה מדי? האם יש צעדים אחרים? צחי. כמו שראינו, תיק המשכנתאות כבר מגיע לסדר גודל של כמעט 30% מתיק האשראי הכולל של המערכת הבנקאית. זאת אומרת שכבר הוא הפך להיות
תיק שצריך לשקול אותו בכובד ראש, האם הוא מהווה איזושהי סכנה ליציבות של המערכת הבנקאית, וזו שאלה בפני עצמה. אני מאוד מקווה שאת הגרפים שאנחנו ראינו, בנק ישראל מנתח על הלווים, שמה שאני רואה אותם בסיכון גבוה, מה שאנחנו קוראים זוגות צעירים, כי הם בהחלט לווים שהם נמצאים ברף הגבוה יותר של הסיכון. אם בנק ישראל מנתח את הנתונים של שיעור ההחזר, של ה-LTV שלהם, הוא בוודאי יראה שהמח"מ הרבה יותר ארוך על המשכנתאות שהם לוקחים, המשכנתה האבסולוטית שהם לוקחים, הנטל החוב הוא הרבה יותר גבוה, שיעור ההחזר מההכנסה הרבה יותר גבוה, והחלק הזה הוא חלק שלדעתי גם יכול להציב איזושהי סכנה ליציבות של המערכת הבנקאית. אם אנחנו רואים 30% מהתיק הכולל, 10% זה אותם רוכשים דירה ראשונה. אני מאמין בגישה אחרת, שאני לא חושב שהיא תתפוס בשוק חופשי, אבל בואו נסתכל רגע מה הניע את עליות המחירים בשנים האחרונות, וזה פשוט. אם נסתכל, אם ננתח רגע פרויקט בנייה, מה הרווח שאנחנו מייצרים מפרויקט בנייה? אלא הוא לא הרווח מביצוע, הוא הרווח היזמי. זאת אומרת, עלות הקרקע שהולכת ועולה, היא למעשה מה שמייצרת גם את עליית המחירים בדירות, את עליית מחירי הדיור, ואותה עלייה נגזרת מיכולת ההחזר שלנו, משיעור ההחזר שאנחנו יכולים להתמודד איתו. ככל שהריבית יורדת, אנחנו יכולים לממן יותר. משמע, אנחנו יכולים לקחת משכנתה גבוהה יותר, במח"מ גבוה יותר. לכאורה לחשוב ששיעור ההחזר הוא נמוך יותר וכדאי עבורנו, אבל נטל החוב שאנחנו לוקחים על עצמנו כרוכשי דירה ראשונה, כזוג צעיר, הוא גבוה מאוד, והסיכון בטווח הארוך יכול להיות מאוד מאוד גבוה. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים למצוא איזשהו פתרון, כנראה שהפתרון צריך לבוא מהגבלה ברווח היזמי. משמע, הקרקע לא יכולה להיות להיסחר כשוק חופשי. זה תסריט שהוא תסריט קיצוני, תסריט שכנראה לא מתאים לשוק חופשי, אבל במדינה שבה יש מצוקת בנייה, יש מצוקה של התחלות בנייה, אנחנו לא רואים שהתחלות הבנייה מדביקות את הקצב של הביקוש, יכול להיות שזה צעד שהוא בסופו של דבר יהיה בלתי נמנע. ארז, אבל תתמקד, צחי ברח מהשאלה שלי. אני יכול רק לשלים עוד משפט. כן. אם אנחנו מנתחים את שוק המשכנתאות, אנחנו רואים שכבר היום המרווח על האשראי הזה הוא מאוד מאוד נמוך. זאת אומרת שאין מקום למשחק. אגב, מה שצרם לי, וארז אולי אתה תתייחס לזה במצגת של דודו, הוא בא ואמר, הסיכון עלה מאוד, ולעומת זאת התשואה על התיק ירדה מאוד. זה לא סימן לבועה, זה לא סימן לעיוות. אותי לימדו שכשהגרף מתהפך זה סימן לבעיה. תראה, מה שאתה מציע, עוד פעם, לכאורה, מה שאתה אומר בעקיפין, זה שאם יקרה מה שיקרה, תוצאה באמת מעליית שיעורי ריבית בעתיד והבטלה מסוימת, שהם למעשה שתי הפרמטרים האמיתיים, הם הסיכון האמיתי, ירידת מחירי הדיור זה לא באמת סיכון, תרצה את יחס הזה אחר כך, אבל אתה כאילו למעשה אומר, הבנקים הם אחראים. למה הם אחראים? כי הם דוחפים. שותפים. לא, בסוף אתה רוצה שהם ישלמו, מה זה שותפים? חלק. מי שלא קשר, אתה? לא אמרתי שאפס יעלה. בסדר, בוא, אז אתה אומר שהם אחראים. קיצור, אני עוד פעם אומר, למה? הבנקים, לדעתי הבנקים הם לא אחראים. יש תחרות בשוק, היום הצרכן הוא הרבה יותר מתוחכם ממה שהיה בעבר. היום משכנתה זה מוצר מדף, הצרכן יודע להשוות מחירים ולוקח את העסקה הכי טוב. פיקוח על מחירים זה מושג פסול? הוא לא פסול, אבל בדרך כלל הפיקוח הוא כלפי מעלה, לא כלפי מטה. ככה לפחות לימדו, לא יודע, לפחות בכל הוועדות שהשתתפתם בהם, שהמחיר לא יעזר, תעשה פיקוח על מחירים כלפי מטה, לקבוע רצפה. אבל אומר ברצינות, לדעתי, עוד פעם, מי שקשל פה בכל המהלך הזה, זה הריבון, בסוף היום. הוא נרדם בשמירה. המחירים התחילו לרוץ מעלה, הוא לא הגן עלינו לאזרחים. בסדר, זה ידוע. לא צריך כנס בשביל לדעת שהוא נרדם. עכשיו נרדם. מה עושים? אז למה הבנקים צריכים לשלם? אז מי ישלם? הריבון. אוקיי. למה זה דומה? תרשה לי לאתגר אותך. בימי המחאה החברתית, הציבור מחה על זה שזוגות צעירים, מחאת העגלות, אם אתם זוכרים, ואחרים,
מחו על זה שאין סבסוד של שכר לימוד בגנים מגיל 3. בא הריבון שנרדם בשמירה עד אז, אמר, צודקים, אני אסבסד לכם. נעלה לכם את המע"מ ל-18% ונסבסד לכם לגיל 3. אתם רוצים גיל שנתיים? אין בעיה, נעלה לכם ל-19%. רוצים מגיל שנה? מה זה הריבון? יש לריבון כסף? מה הוא התוצם? מה זה אומר הריבון? הריבון, מה אתה אומר? שהוא ישלם לבנקים את הריביות האלה, זאת אומרת שהוא יעלה את המיסים על אותם זוגות צעירים. כמה כספים מהפנסיה... כמה פעם אפשר לעבוד על האנשים? אבל תקשיב אליי, כמה כספים מהפנסיה שלך מושקעים במניות הבנקים? הרי בסוף אתה משלם, כך או כך אתה משלם. ככה ככה אתה משלם, בסוף אנחנו, מה זה? כולנו משלמים בסוף. הנקודה היחידה, היא לעשות חלוקה צודקת, אבל חלוקה צודקת, זה מה צריך לעשות. נו באמת, זה שוק אוליגופוליסטי, שרוב הרווחים של הבנקים הולך לסבסד את המחירים המטורפים של השכר, של המנהלים והעובדים המנופחים שם. זה פופוליזם. תעשה לי טובה, זה לא פופוליזם, זה עובדה. אני... תעזור לי פה. זה דיון על משכנתאות, לא על דיון על שכר. זה דיון על משכנתאות. אבל מה שאני אומר זה הדבר הבא. התיאוריה שלך באה ואומרת, דוחפים לציבור משכנתאות בשביל שהמנהלים ירוויחו יותר. זאת התיאוריה הכלכלית שאתה מציג. הוא מציג. זה תיאוריה כלכלית? לא יודע. זה ברור שזה התיאוריה הכלכלית. אנשים מוכרים כדי להרוויח. זה אדם סמית, כן. אתה תמשיך לתת הצעות טובות, יחזירו אותך לאוצר בסוף, אני לא בטוח שאתה רוצה את זה. אחרי שמה שעשו אתמול עם מיכאל, תעשה לי טובה. כן, עכשיו תשמע. אם הביאו את מיכאל להתפטר, אז כנראה באמת קלו כל הקיצים. אני מסכים איתך שזה רעיון לא רע, אני בטוח שהבנקים לא יאהבו אותו, אבל אם תהיה קטסטרופה, אז הם בוודאי לא יאהבו את ההפרשות שהם יצטרכו לעשות לחובות מסופקים של משקי בית, ואת כל ההליכים שהם יצטרכו לעבור על מנת להשתלט על נכסים, וכל מה שיקרה כתוצאה מכך. זאת אומרת, זה לא צעד שצריך לדחות אותו על הסף, צריך לחשוב עליו, כן, בהחלט כן. המדינה, אגב, לשיטתך לא תעזור, אנחנו מלווים פרויקטים של התחדשות עירונית, ומלווים את כל הליכי החקיקה שקשורים בתמ"א 38, ובכל מקום שדובר על איזושהי הקלת מיסוי מעט חריגה, מעט לא באג'נדה הברורה של רשות המיסים, התנגדות. ושאלנו אותם, אמרנו להם, תגידו, הרי אם תהיה פה חס וחלילה רעידת אדמה ובניינים ייפלו, מה יקרה? הרי זה יעלה לכם מיליארדים, אתם מתעסקים פה עם גרושים. לא מעניין אף אחד. אתה רואה את זה, אתה ראית את זה היום. אגב, יש לי המון הערכה לדודו זקן. אני חושב שהוא שומר יפה על יציבות הבנקים, אבל היה לי קשה מאוד לשמוע את הדברים שהוא אמר, ומזל של סטני פישר הלך. כי סטני פישר, בכל צעד כזה שהוא עשה אותו, זה לווה בפרוטוקול של הוועדה של הבנק, שדיברה על הצינון של שוק הנדלן. עכשיו, היום שמענו את ספין הספינים היום. היום אמרו לנו, לא עניין אותנו, הורדת המחירים, אנחנו לא ניסינו לצנן את השוק, אנחנו ניסינו לשפר את תיק המשכנתא. זה מה שעשינו, שיפרנו לבנקים את הסיכון בתיק המשכנתא שלהם. זה לא ספין הספינים, זה באמת מה שהם רצו. לא, אבל זה לא מה שהם אמרו. מה שהם אמרו אז, זה לא מה שהם אמרו אז, כי כשבנובמבר, מאי 2011, שהגבילו... זה היה הספין. שהגבילו לשליש, מה אמר סטנלי פישר? הוא אמר, תשמע, אני מגביל, אני מגן, כמו ששמענו היום. אני מגן על הזוגות הצעירים. טוב, הוא גם אמר שאין בועה של נדל"ן. כי אני הולך להעלות את הריבית, ואז במשך חצי שנה, שנה, הוא בעקביות הוריד אותה. ופנינו אליו ואמרנו לו, אדוני, אתה פוגע באנשים, זה אלפי שקלים בשנה, הכסף הזה, ההפרש על אותו שליש בין משכנתא בריבית משתנה לריבית קבועה. לא עניין אף אחד, כי בנק ישראל עושה את שלו. אבל היום לבוא ולספר בדיעבד, בגלל שזה לא הצליח, אז באים ואומרים לנו, אנחנו... מה שהדאיג אותנו היה התיק, בסדר, אז שיפרתם את התיק, על הגב של מי? כמו יוקר המחיה פה, בדיוק אותו דבר, יש פה חברה שמנוהלת מצוין, המאזנים של הפצצה, אין פה אבטלה לכאורה, אין פה בעיות, אבל מי נושא בנטל? מי קורע תחת העומס? מי גורם לזה שהחברה הזאת תרוויח? הציבור עובד ומשלם מיסים ונתחן כל יום מחדש בכל מקום, והמדינה מצליחה... מה עושים כאשר יעלו את הריבית? סליחה? בסדר, אמרת שהרעיון הזה שווה לחשוב עליו. אז אני אומר... איזה עוד רעיונות? אז אני אומר ככה, תראה. הנושא הזה, הרעיון שהעלית, הרעיון מצוין, אני בטוח שהוא לא יעבור, הבנקים חזקים מדי בשביל שדבר כזה יקרה.
בטח שהרגולטור לא ייקח את זה על עצמו, כי אנחנו נקבל את זה בדלת האחורית, את הסיפור הזה. הריבית תעלה כרגע, אני לא רואה, שוב, היא צריכה להגיע היום ליותר ממה שהיא, שנותן שוק השכירות. אגב, שוק השכירות, אני לא מסכים, הוא לא 3%, אפשר לקבל 4%, ואפשר לקבל 5%, וכשאתה הולך לפריפריה, אתה מגיע ל9% ו10%. אז לדעתך זה לא נכון, ואני אומר לך מבדיקות שלנו בהרבה מאוד מקומות, זה המצב בדיוק. וכשזה המצב, והדירות, ואני מדגיש, וזה החלק החשוב, וזה ההשוואה, זאת ההשוואה שעושים הלא נכונה לשווקים אחרים, כן? בישראל דירה לא עומדת ריקה. היא לא עומדת ריקה אלא אם בעל הבית שלה רוצה להחזיק אותה כזו. בכל מצב אחר היא תוזכר, וכל עוד היא תייצר תשואה, אתה צריך להבין, מדובר פה באיזשהו מוצר בסיס, מה שיקרה לצערי במקרה של משבר משכנתאות, שאני לא רואה אותו קורה במספר שנים הבאות, אבל אם חס וחלילה יתרגש עלינו דבר כזה, הרי אותם זוגות צעירים, אותם משפחות שלא יכולות לשאת בנטל, יצטרכו לצאת לסחירות, מדובר פה במוצר יסוד, אתה מדבר על קורת גג, צריך לגור איפשהו, אז הדירות האלה יירכשו. אבל המשכנתא תרדוף אחריהם. לא, המשכנתא לא תרדוף אחריהם, הם יהפכו להיות חייבים, הדירה תלך להליך של הוצאה לפועל, ובאותו רגע נגמר הסיפור, והם ילכו לסחירות. עכשיו, המצב הזה הוא מצב רחוק מאוד לטעמי, יש לי הרגשה שמפחידים אותנו. אגב, עוד עובדה קטנה פשוטה, אנחנו מדברים על 5 שנים, נכון? אתה יודע שהגובה המשכנתא הממוצעת לא עלה דרמטית, הוא עומד היום סביב ה₪605,000, משהו כזה. עכשיו, כשאתה מסתכל על 5 שנים ועל גידול טבעי של 40,000 משקי בית, אנחנו מדברים על 200,000 משקי בית חדשים, תעשה כפול 600,000 שקל, אתה מגיע ל₪120 מיליארד שלך. זאת אומרת, היה פה שימוש, ואולי כאן זה משהו שצריך להטריד, בהרבה מקורות עצמיים, דירות שנמכרו, חסכונות, כמו ששמענו, קופות גמל, אנשים הוציאו כספים ורכשו דירות. אני לא רואה בעיה עם זה כל עוד יש מחסור, והמחסור בינתיים הוא כאן כדי להישאר. אני חושב שמה ששמענו בימים האחרונים על נושא המע"מ, רק מחזק את זה, את ההבנה של הממשלה בכך שהיא לא יכולה להשפיע על מחירי השוק בטווח הקצר, ולכן היא חיפשה פתרונות מיידיים. ארז, עוד העלה לנו להנחתה את נושא המע"מ. מה אתה אומר? אני עוד פעם, אני חושב... אני סקרן לדעת מה היה תהליך קבלת ההחלטה. מי יזם, מי דן, איך התייחסו לתגובות? טוב, קודם כל אני לא יודע איך התקבלה החלטה. אני רוצה להגיד לך אבל דבר אחד. אני עבדתי עם 14 אוצר. אהוד אולמרט, אברהם הירשזון, רוני ברון ובנימין נתניהו. אפילו אולמרט עשה דיונים. אוקיי, אז כנראה שאתה יודע יותר ממני. אני לא יודע איך התקבלה החלטה, אבל בכל אופן אני חושב שזה לא... זה לא מה שבא... זה לא מה שיפתור את המצב. אני חושב שההפך, זה אפילו יגרום לעליית מחירים. עוד פעם, זאת דעתי. אני כן חושב, עוד פעם, שצריך לעזור לזוגות הצעירים, כי זה לא סביר, שוב. כמו שועד אמר, דירה זה מוצר יסוד, וחייבים לעזור. הסיטואציה שלפחות נקלענו אליה פה במדינה היא בלתי אפשרית. כמו שאמרתי קודם, אני אומר שוב, אתה לא אוהב את האמירה הזאת, אבל ברור שהפתרון צריך לבוא פתרון ממשלתי, אם בדרך של הגדלת שחרור היצע הקרקעות. כמובן, אנחנו נמצאים בסיטואציה קצת מסוכנת כרגע, כי... אבל תתייחס לבעיה של המשכנתאות. כאשר זה יקה, מה הממשלה יכולה לעשות? תן הצעה קונקרטית. תראה, מה הממשלה יכולה לעשות? אז שוב, כשזה יקרה, יצטרכו למצוא, אני אומר, פתרונות ברמה של סיבסוד כזה או אחר לאותם אנשים שנקלעו, כי שוב, אחד הדברים באמת שצריך לקחת בחשבון, זה שגם להוציא אדם מדירה, זה גם לא תהליך רגיל, זאת אומרת, או את תיאר פה מצב, הוצאה לפועל וכו', זה לא... מה אתה רואה לנגד עיניך? נניח שיקימו קרן של 5 מיליארד שקל, שתסבסד אנשים שמתקשים לשלם לבנק משכנתא, והממשלה תשלם לבנק במקומם?
תראה, עוד פעם, זה לא מה שאני אומר. זאת אומרת שנגבה עוד מיסים, הרי מאיפה החמישה מיליארד שקל האלה יבואו? נגבה עוד מיסים, אתה נראה לי מעמד ביניים, אחלה, אתה לא משלם מספיק, אמרת מקודם ארנונה, וזה נראה לי יש לך עוד איזה 200 שקל, בוא נעלה לך, ונעביר לבנק דיסקונט, לצורך הדוגמה. או, זה מה שאני הצעתי קודם, אבל ארז, ארז לא אוהב את ההצעה. חברים, ניתן זמן לשאלות בעוד 5 דקות. כן. אני לא יודע כבר איפה היינו, אני... היינו בזה שאמרת שהממשלה צריכה להקים קרן ולסבסד. אני חושב שכן, שוב, מה זה הממשלה? הממשלה זה אנחנו. בסוף היום, אני שוב אני אומר, אני חושב שהבעיה היא, דווקא פה אני מסכים עם דודו, כל הנושא של עליית המחיר, שבעקבותיה גם כל הנושא, צריכת המשכנתא, הרי המשכנתא זה פועל ישיר לגובה המחירים, הרי זה המצב. וצמיחת המחיר נבע מזה, פה אני מסכים גם עם דודו וגם עם הנגיד, שהיצע הקרקעות, לא שחררו קרקעות בזמן, לא שחררו קרקעות בזמן, היום רוב הרווח זה הרווח היזמי, זה כמו שצחי אמר, זה הרווח על הקרקע, הקרקע היא בידי המדינה, בדרך הרבה גופים שהחזיקו קרקעות, השאירו אותם קרוב לחזה ועשו עליהם רווחים גדולים, מה עם אותם גופים? אותם גופים, לא... זה שוליים, באמת. שוליים. מה שעשו בינתיים, הרי אם בנק ישראל ידע את מה שאתה אומר, אז למה להקשות? למה להקשות? הרי אין היצע קרקעות, נכון? אנחנו יודעים שהמטבע הזה של היצע קרקעות צריך להבין, להפשיר קרקע במדינת ישראל לוקח הרבה מאוד זמן. אושרה לפני 3 ימים רפורמה בתכנון ובנייה, עד שהיא תיכנס לעבודה, ייקח עוד 5 שנים. בסופו של דבר... הדרך האמיתית הייתה, אם לממשלה לטפל, זה בהחלט להיכנס לסוג של בנייה עצמית ולייצר דיור להשכרה ואולי להקל קצת, לפתוח איזה שסתום לחץ שיושב היום על כולם. לא, אבל אתה יותר בירוקרטיה, אתה אומר 5 שנים, הנה, כמו שעכשיו מציעים, אבל מה זה להגדיל את צה"ל? לבטל את המע"מ מהיום להיום, אני לא יודע איזה דיונים היו. מה, זה בירוקרטיה, מה זאת אומרת בירוקרטיה? צריך לפתור. זה לא אותו דבר, לבטל את המע"מ הרבה יותר פשוט מלהפשיר קרקע ל100 יחידות דיור, אני אומר לך את זה באחריות. כן, הנה, ראית, אפילו לא צריך דיון. אני רוצה להגיע לשאלה האחרונה, וצחי, נתחיל איתך. שאלה אחרונה, האם ההתפטרות של מיכאל שראל, דוקטור מיכאל שראל, אתמול, אני לא רוצה לדבר על האם ההתפטרות מוצדקת או לא מוצדקת, אני רוצה לשאול שאלה כזאת. האם ההתפטרות לא משדרת לציבור הנבוך שקובע מדיניות לא מסוגלים לפתור את הבעיה? והאם, וזה לא משנה אם אנחנו חושבים שהם כן מסוגלים או לא מסוגלים, אבל האם ההתפטרות הזו לא מעידה בפני הציבור שמה הם לא מסוגלים, והאם תחושת חוסר המסוגלות הזו לא תשפיע על הצמיחה במשק ועל ההתנהגות של צרכנים ומשקיעים בו? אני חושב שההתפטרות הייתה איזושהי ההיילייט של כל התהליך הזה, שאנחנו שמענו בתקשורת שבהתחלה קראו לתוכנית חצי אפויה או לא אפויה. אין ספק שהמדיניות כמדיניות לא משדרת ביטחון וודאות בקרב הרוכשים. אפשר להסתכל על זה גם לאורך יחסי האמון בין המגזר העסקי לממשלה, שבשנתיים האחרונות די ירדה, ואני מעריך שככל שיהיו, שתהיה התוויית מדיניות ארוכת טווח ולא קצרת טווח שמחפשת את מה שנקרא סיפוקים המהירים מהבוחרים, כך ייטב לנו בטווח הארוך. אני אשחיל עוד שאלה כבר בדרך. יש לכם הערכות עד כמה תרמה הפעילות בענף הבנייה לביצועי הצמיחה בשנים האחרונות? כמעט לא תרמה. לא תרמה? למה? כמעט לא תרמה. היום, שתי הרגליים המרכזיות של המשק היום, הם יצאו והם צריכה פרטית. ככל שאנחנו רואים התרחבות, גם ביוקר המחיה, גם בשוויון בהכנסה. 18% זה השקעה. 18-19% זה השקעה. איזה חלק זה... חלק גדול זה תשתויות. אבל איזה חלק הדיור לקח ב-18-19% הזה? בכל זאת היה עלייה. היה עלייה, הם הגדילו את שחרור הקרקעות, הם בנו יותר. זה לא נכון להגיד שהם... רק בתקופה האחרונה.
התחלות הבנייה עד לפני חצי שנה לא היו גבוהות? גם בשנה קודמת, גם ב-13 וב-12 הם הגדילו, למיטב זיכרוני. אבל הם עדיין היו נמוכות בצורה משמעותית לביקוש. לא, בסדר, בצורה משמעותית לביקושים זה הבנתי, אבל הם היו יותר גבוהות ממה שהיה ב-2008. אז אם פעילות גדלה, היא תרמה לביצועי הצמיחה, אין מה לעשות. אבל אתה לא מעריך את זה כמשהו משמעותי. לא. אוקיי. ארז, מה אתה אומר על הנושא של איכות, איכות או יציבות ניהול המדיניות והשפעתו? תראה, אין ספק שפחות האי-הוודאות היום והשאלות וההתלבטויות של הציבור בכל מה שקשור בנושא של הדיור הן גבוהות מאוד. עוד פעם, התפקיד הוא באמת של הריבון, עוד פעם, של הממשלה, של העומדים בראשה, זה לתת לנו איזשהו, בואו נגיד, לפוגג את אי-הוודאות. ולצערי, הפחות כל ה... עדיין אני לא קיבלתי איזושהי תוכנית או איזושהי תשובה שבאמת יכולה לפחות להרגיע אותי בתור אזרח, שבאמת יש איזושהי ציבות מסוימת ואנחנו יודעים לאן אנחנו הולכים, ובואו נגיד, מה יקרה בעתיד הקרוב, בעתיד הרחוק, אף אחד לא יכול לצפות. אוהד? לא יודע, אני חושב שמרבית הציבור, המצב הוא לא מצב של אי-וודאות, הוא מצב של ודאות, פשוט לא מאמינים לממשלה, וכל אחד עושה קירות עיניו ולפי יכולתו, וזה מה שאנחנו רואים, התנהלות שהיא די לא קוהרנטית, היא משתנה מאזור לאזור, משכבת אוכלוסייה כזו לאחרת, ואז אתה רואה הצהרה כזאת או הדלפה כזאת כמו שהייתה לפני יומיים, והיא מזיקה. בפירוש, כי לעבוד על הסנטימנט הפשוט ביותר של לקנות בזול, זה נורא קל. כולם רוצים לקנות בזול, והם מוכנים לחכות לזה. אז אתמול התקשר אליי קבלן, ואמר לי, תשמע, יש לי בעיה, יש לי פרויקט באקו, ושבעה רוכשים לא רוצים לחתום על החוזה עכשיו, כי הם חושבים שהם אולי ייכנסו לקריטריונים, ויכול להיות שהם יקבלו את המע"מ אפס. עכשיו, כשמעלים פה מיסים על הדלק, עושים את זה באותו לילה. מפרסמים את הצו וזה קורה. כשנותנים הנחה, מדברים על עוד חצי שנה, כי צריך להעביר את זה קודם כל בעיתון, לראות איך זה, איך זה, איך, מה אנחנו אומרים, כן? אחר כך להתחיל בוועדות הכנסת, בממשלה ביניהם, יש כבר שיפורים, הרי כל אחד חייב להוסיף את המשוב שלו, אבל בינתיים שוק הנדלן יעמוד. ואם הוא תרם משהו לצמיחה, כן? אז הצמיחה, אז זה ייעצר עכשיו. עכשיו, מה יקרה לגביית המיסים בחצי שנה הזאת, אני שואל? לא תהיה משהו. כל הפעילות הכלכלית נעצרת בענף, ומחכים. עכשיו מחכים לראות מה יקרה. עכשיו, תאר לך מה יקרה אם היוזמה הזאת לא תצא לפועל. עוד פעם עבדו על האנשים. אני חייב לומר לכם שבבדיקות שלנו, כל פעם, שהייתה הצהרה על ירידת מחירים צפויה, היה חודש שקט ואחרי זה המחירים עלו עוד פעם. כמו אדם שעושה דיאטה ואחר כך משמין יותר. כן? בדיוק אותו דבר. למה? כי ספורט הוא לא עושה. פה בדיוק אותו דבר, רק מדברים. זאת אומרת, אין זה פה... זה הספורט. לא, הספורט במקרה שלנו, באנלוגיה הזאת, זה לבנות יותר. הכמויות שמדברים בהם, 44 אלף יחידות, זה להתאדר בנוצות של תרנגולת, זה כלום, כן? זאת אומרת, זה לא... הרי צוות 90 הימים, בסוף השנה שעברה, הוציא הודעה שעל פיה צריך לבנות פה 65 אלף דירות בשנה, על מנת להתגבר על המחסור ולהביא ירידת מחירים בהמשך. אז מה אתם מתגאים עם 44 אלף? עוד, אני מוחה על חוסר הסבלנות שלך. יאיר לפיד הבטיח, כשהוא נבחר, שבתוך 15 חודשים הוא פותר את הבעיה, נשארו עוד חודשיים וחצי, ואני מציע שתחכה בסבלנות. עכשיו אליכם, קהל נכבד שהמתנתם בסבלנות. כן, בבקשה. אני יפית, יש לי שתי שאלות. שאלה הראשונה שלי קשורה להרצאה הקודמת. הבנק מתהדר בזה שהוא בעצם שומר על עצמו, הוא בעצם מזניח אותנו הצעירים. איך אתם והממשלה יכולים בכל זאת להגן ולצבוע אוכלוסיות וזוגות צעירים כדי שנוכל בכל זאת לממש את השאיפה שתהיה לנו דירה משלנו? ההגבלה של 30-40% זה משהו שלא נוכל להגיע אליו גם אם נעבוד עוד 10 שנים עם ההוצאות הקיימות.
זה אחד. השאלה הנוספת שלי זה בנושא המעם של שדנתם ברגע האחרון, האם זה לא סוג של זריעת מלח בעיני הקונים? כי מה שקורה בעצם זה שהקבלנים עצמם יעלו את הערך הדירה בדיוק באותה מידה שאתה אמור לקבל את הסבסוד של המעם, יצא לך המחיר, זה המחיר לפני מעם, זה המחיר אחרי מעם, שבפועל בעצם המחיר אחרי מעם הוא המחיר האמיתי. איך מתמודדים עם זה? אני אענה על השאלה השנייה, ואני אבקש מיועד לענות על הראשונה. אז לגבי השאלה השנייה, הממשלה עשירה מאוד בניסיון עם תרגילים, הממשלה עשירה מאוד בניסיון עם תרגילים שנועדו להעביר הטבות לציבור דרך הקבלנים. ולמיטב ניסיוני ומבדיקה שעשיתי כשהייתי חשב הכללי, גיליתי שמבין עשרות הניסיונות זה 100% עבר, רובו, לא הכל. ב-100% מהניסיונות רוב הכסף עבר לקבלנים, ומעט מאוד אם בכלל הגיע לצרכנים, לאזרחים. למיטב שיפוטי המקצועי, אין דרך לעזור לנצרך דרך זה שאתה עובר דרך מישהו אחר. כאשר אתה עובר דרך מישהו אחר, המישהו האחר הוא זה שיקבל. ולכן אני פשוט המום מהחוסר הניסיון שמשתקף בעלת הצעה כל כך מטומטמת לדיון. עכשיו, אני לא הופתעתי מהעובדה, זאת אומרת, אני לא התראיינתי עד היום על הנושא הזה, למרות שכבר 3 ימים יש כל הרוחות סוערות וכלי תקשורת רבים פנו אליי ולא התבטא. כיוון שאני חושב ש... הנה, סגרה לך הממשלה. סוגרים את זה. אחי גדול. אמרת מטומטם. מכיוון שהמדיניות שננקטה עד היום היא כל כך לא קוהרנטית, שעוד צעד מטופש, פחות צעד מטופש, לא ממש משנה. ואני חושב שהבעיה שלנו היא שקובע מדיניות, אין להם מושג. ואם אין לך מושג, יותר טוב תפרוש בסי. ואם את שואלת, את מביאה אותנו לשאלה הראשונה, אני אעביר את השרביט לאוהד שיענה, אבל בעיניי, התשובה לשאלה הראשונה, מה עושים כדי לעזור לזוגות הצעירים, אני חושב שמוטב להתחיל בזה שקובעי המדיניות יפרשו בסי. זה כבר ייתן תרומה גדולה בלפחות למנוע את המשך הנזקים. טוב, אז מילה קצרה לשאלה הראשונה, הולכים להגביל את זה, זאת אומרת, יהיה מחיר מקסימלי, זאת אומרת שאי אפשר יהיה לעבור מעליו, זה קצת, את המשחק הזה שאת דיברת עליו, זה קצת מנטרל, כן? הולכים לייצר איזה שהם מחירים מקסימום לסוגי דירות שונות ביישובים שונים ואי אפשר יהיה לעבור אותו. אם יתחלקו הקבלן והקונה בעלות המעם ועוד כל מיני דברים, זה תלוי בביקוש באותו אזור, דירה שהיא תהיה נחשקת, אז בהחלט מן הסתם ירצה הקונה גם להוסיף עוד משהו על מנת שהיא תהיה שלו. עוד פעם, הפתרון כמו שהוא עשוי כרגע בעיניי הוא פתרון לא טוב, אם רוצים להקל, אפשר להקל, יש, צריך לשכלל את הפתרון. בנושא השאלה הראשונה, תראי, מה שאנחנו הצענו לממשלה, ואנחנו מדברים על זה כבר מ-2011, הרי אז, מה שאנחנו זיהינו זה שמה שהוציא את האנשים לרחובות בקיץ 2011, היו מחירי השכירות דווקא. כי מי שאין לו 1,000,000 שקלים לרכוש דירה, סביר להניח שגם אין לו 900,000. אבל אם אתה מעלה לו את מחירי השכירות, אז האופק שלו נסגר כאן. ולכן האנשים יצאו לרחובות, כי מחירי השכירות התחילו להשתולל. בסופו של דבר, כמו שאמרתי, אין פה שוק שכירות מוסדי. הממשלה מנסה בדרכה הגמלונית לייצר אותו. היא לטעמי, לפי מה שאני ראיתי והמכרז שהיא הכינה, לא יעבוד. אנחנו צריכים בזמנים קשים
לנקוט באמצעים קשים. אנחנו דיברנו על בנייה עצמית, זאת אומרת, לכו תבנו אתם בנייה ממשלתית, פרויקטים, תזכירו אותם, חוזים ארוכי טווח ותמכרו את המיזם אם אתם לא יודעים לנהל. אין לנו בעיה, אנחנו לא חושבים שאתם צריכים להחזיק את זה. אולי אפילו תחייבו את המוסדים לרכוש את הפרויקטים האלה בחקיקה. זאת אומרת שאחוז מסוים מתיק התיק הפנסיוני שלנו יושקע במיזמי שכירות האלה ויקבל גם שיעורי תשואה לפי מה שהשוק רוצה לשלם, לא לפי מה שהמדינה חושבת שהוא צריך לשלם. הם את הדבר הזה פוסלים מכל וכל, הם לא מוכנים להיכנס לשם. כל עוד זה לא יהיה, כל עוד לא יהיה פה תמהיל נכון, שילוב של גורמי השלטון בשוק השכירות שתאפשר לאנשים אלטרנטיבה, לא רוצה לקנות דירה, רוצה לזכור כל החיים, בסדר? אין לי מאיפה. היום אני תלוי בגחמותיו של בעל בית כזה או אחר, ואני שיכול לעלות לי את השכר דירה, שיכול לא לעלות לי אותו, שיכול לשחק לי עם זה. אין פה שוק שכירות מוסדי כמו שנהוג בכל המדינות המפותחות בעולם. בדבר הזה הם מנסים לטפל, איך שהם מטפלים, אולי בעוד 15-20 שנה אנחנו נראה פה 150 אלף דירות, זה יהיה מאוחר מדי וזה בהחלט לא מספיק. שאלות נוספות, בבקשה. דיברו כל הזמן על הסיכון הישיר שמשתקף בשוק הדיור והמשכנתאות, והתחושה, אני מתעסק בייעוץ משכנתאות, שיש הרבה סיכון עקיף שכאילו לא בא לידי ביטוי מלא, אין לו התייחסות מלאה. רציתי לשמוע קצת אם יש התייחסות למכלול גם על הסיכון העקיף. אני אתן דוגמה, חוץ מהאשראי לדיור שהתנפח, שעלה מאוד, גם האשראי הצרכני, הקמעונאי, גדל, וחלק ממנו, זה אני יודע מידע אישית, הבנקים נותנים גם בשביל השלמת ההון העצמי. זאת אומרת, מעבר לחוב שלוקחים למשכנתא, גם לוקחים חובות קמעונאים בשביל רכישת הדירה. בנוסף, הרבה מההון העצמי שהיה מושקע במקומות אחרים, גם עבר לרכישת דירה. זאת אומרת, העוגן שהיה פעם מבחוץ, היום הוא גם מושקע בנדלן באותו מקום בדיוק. ובנוסף, החוב שהוא כל כך גבוה, אפילו שהיום הפיימנט הוא זול, אבל החוב הגבוה לא יאפשר את הגמישות העתידית. פעם אם מישהו נקלע למשבר והיה לו חוב של 300,000 שקל, 400,000 שקל, אז היה לו גמישות, היה יכול לפרוס מחדש, היה יכול לקחת עוד הלוואות. כשיש חוב של 900,000 שקל, אם בעתיד יש משבר, אין לך שום אפשרות. והחובות האלה הם עם הכי הרבה פחות גמישות. אם בן אדם מפגר בתשלום, אם יש לו מינוס בבנק, או הלוואה שהוא לא... אוקיי, הבנתי את השאלה, אני אענה עליה בקצרה. אני חושב שמה שהצעתי, הצעתי שכאשר יהיה משבר, אם יהיה משבר, הממשלה תפעיל, היא תהיה חייבת לעשות זה בחקיקה כנראה, סט של כלים לכפות את מערכת היחסים בין הלקוח לבנק, קרי להגביל את הריבית שהוא יכול להעלות על אף שהמשכנתא הייתה ריבית משתנה, לאפס את הכנסות, לפרוס תשלומים, זאת אומרת לקבוע מנגנון שמשנה את מערכת היחסים שנקבעה בזמנו על אפם וחמתם של הבנקים, ואיך סיינפלד אמר, no soup for you, come back 5 years, שכמה שנים הם יסתפקו באפס רווחים, לא יקרה להם כלום, שום דבר. שאלות נוספות, כן. בקשר להצעה שהצעת לכפות על הבנקים ריבית נמוכה... זו הצעה לשעת חירום בלבד, כן? כן. אבל כמו שאמרת לגבי המדינה, שאנחנו נספוג את זה בדלת האחורית, האם זה לא יקרה אותו דבר בבנקים, זה לא יתנקם בנו אחר כך בעמלות גבוהות יותר, או בכך שהבנקים לא יסכימו לתת משכנתאות בכלל, שזה אי אפשר לכפות עליהם? שאלה שנייה, אני רוצה בעצם להצביע לגבי המגבלה של בנק ישראל על הריביות המשתנות. מה שקורה בפועל, זה נקודה שלא כל כך נגעו בה היום, מעבר לכך שהריבית יותר גבוהה, בריביות הקבועות יותר, אז הלקוחות הלווים בעצם כדי להוזיל את העלויות, הם לוקחים כמובן במסלול המשתנה כל חמש או במסלול הקבועה, הם מעדיפים לקחת את הצמודות מדד כדי לקבל ריבית יותר נמוכה שכרגע חודשית. עכשיו מעבר לעלייה, מה שקורה זה שמעבר לעלייה המתונה של המדד,
שזה אומר עלייה מתונה במשך העלייה באמת מתונה שלא כל כך מורגשת, אז מה שקורה זה שפעם בחמש שנים, אם וכאשר, כמו שציינו כאן, הריבית הרי תעלה, אז במקום שזו תהיה עלייה הדרגתית, היא תהיה עלייה במכה אחת. השליש שלא צמוד לריבית משתנה, והוא צמוד פעם בחמש שנים, בעיניי הוא צמוד. זאת אומרת, סליחה, בעיניי הוא ריבית משתנה. זה וזה מה שמוכרים לאנשים. קצת העלים את זה, כאילו זה חלק נכון. מהקבוע, אבל זה חלק מהסיכון, במיוחד שאתה מדבר על עוד חמש שנים. אבל זה מה שמוכרים לאנשים, ועכשיו לגמרי. גם שהגבילו, עכשיו מה שקורה זה משהו נוסף, שזה חמור ביותר, זה בעצם חייבו את האנשים לקחת שליש בריבית קבועה. ברגע שחייבו את הלווים לקחת שליש בריבית קבועה, מה שקורה, וזה מתבטא בעיקר בקבוצות שהן יותר בעלי סיכון, בעלי מרכיב סיכון לבנק, זה שנגיד אדם רוכש דירה בקבוצת רכישה, ומקבל ריבית יקרה מאוד, והוא חייב לקחת... אם תגיע לשאלה, אני אשמח, כי הולך להיגמר לנו הזמן. מה השאלה? שקורה שאדם לוקח ריבית קבועה יקרה מאוד, בסופו של דבר כשהוא בא למחזר או לסלק את ההלוואה, עמלת פירעון מוקדם שלו מטורפת. ושנה שעברה ניסו לתקן זאת בבנק ישראל, ואמרו שאנחנו בחישוב של עמלת פירעון מוקדם לא נחשב את המרכיב הסיכון, אבל ללא הצלחה, וכמו שנאמר כאן מקודם, באמת יצאו עם הודעה מפוצצת, שהולך להיות כאן שינוי, השאלה? וזה לא קרה. Yes, no question. מה השאלה? השאלה כאן היא בעצם למי בנק ישראל דואג. אוקיי. כשבנק ישראל מגביל אותנו לריביות קבועות. שאלה ארוכה, תשובה קצרה. טוב. לבנקים, כן. שלום, אני הלוי יעקב, שם מקרקעין. יש לי כמה, משהו להעיר ושאלה. להעיר זה שהיה כתוב פה שתיק המשכנתאות גדל ל-270 מיליארד שקל. אז בתיק הזה יש גם 250, משהו כזה. בתיק הזה בעצם בגלל הריבית המאוד מאוד נמוכה, גם יש מחזור משכנתאות. אם תיקח את ה-100 מיליארד, 120 מיליארד שקל ב-2008 ותכניס אותו לתוך ה-240 מיליארד שקל, הגידול הוא רק חצי מזה. ואז אם היה גידול טבעי של האוכלוסייה מ-2008 במיליון איש, והוסיפו בערך 35 אלף יחידות בשנה, זה בערך 200 אלף יחידות שבנו בנוסף. 200 אלף יחידות לחלק ל-140 מיליארד שקל, זה פחות מ-605 אלף שקל משכנתה לדירה ממוצע, אז בעצם התיק קטן ביחס לאחוזים שגדל הדיור והאוכלוסייה, והתיק בעצם לא גדל בכלל. זה שהמספר הכללי הוא יותר גבוה, שאלה. זה הערה על הדבר שני לגבי המע"מ, מישהו אמר פה שהקבלנים יספגו בעצם את המע"מ לעצמם כשהם יעלו את המחיר. אז מה שאני מציע, אם זה אפשרי, שיחייבו בכל פעם שמישהו יבקש את הפטור ממע"מ להצמיד שמאי, שיעריך את הדירה בשווי הבסיסי שלו, ואז הקבלן לא יוכל לשחק עם זה. אני אענה לך בקצרה. במסגרת ההצעה של יאיר לפיד, מדובר על כך שגם יפקחו על מחירי הדירות שמקבלות את הפטור ממע"מ, הוא רק שכח שהקבלנים, כשאתה מפקח להם על המחיר, אז אתה לא מפקח להם על האיכות, והם יתחילו למכור דירות גם בלי בלטות. כדי להעביר את התמורה הזאת, את התרגילים האלה, אנחנו באוצר כבר ראינו לצערי עשרות שנים, וכפי שאמרתי, אני עוד לא מכיר דרך שבה אתה יכול לעזור למישהו דרך צד ג' והצד ג' הזה לא ייקח חלק ניכר. חברים, אני מאוד מודה לחברי הפאנל, תודה רבה לכם שבאתם, המשך יום.